בעיקרון מה שהנחה אותנו היה ניסיון להפגיש את החומר גלם בחזרה עם איזשהו אלמנט טבעי. מההתחלה קבענו לעצמנו כל מיני חוקים שאנחנו רוצים לעבוד עם החומר כמו שהוא, לעבוד בפלטות, לעבוד בחיתוכים מאוד פשוטים וחיבורים מאוד טבעיים לחומר. אנחנו עושים חיקוי כפול, כאילו חיקוי על חיקוי, מעתיקים את הקו אופק הזה לתוך הווזות שעשינו. זה אובייקט שהוא לא מאוד מוגדר מבחינת השימושיות שלו. אפשר להגיד אובייקט פתוח מבחינת מה שאפשר לעשות איתו. יש לו כל מיני קונפיגורציות לפי איך שמסדרים את הקוביות האלה. זאת אומרת, החומר בסופו של דבר כן מכתיב איזושהי דרך פעולה איתו. זה היה נחמד גם לגלות איך הטרצו, שזה בעצם שיבוצים כאלה של אבנים על המשטח, בקלות הפכו להיות שלג שיורד מהשמיים.